בזמן האחרון יש לי איזה תהייה. סטוצים, כן או לא? לבנות, כל הבנים עכשיו. כאילו, בנות אתם פה? אני אומרת שכן. כן, סטוץ. תחשבו על זה. למי יש כוח עכשיו לפנטז על מישהו חודשיים? אין. הוא האחד. השיחות, הצחוק, הכימיה. אין, הוא היה אבא של הילדים שלי. אפילו שאני לא רוצה ילדים. הוא היה אבא הדמיוני של הילדים הדמיוניים שלי. אני מאוהבת! ואז לשכב איתו. איך. היה לו שומה על הבולבול. שומה. עלק אבא של הילדים שלי. על שומה. מחיפת השם בטלפון לשום. שומילה. בוא נודה בזה. סקס זה דיל ברקר. זה יכול לתפור את העסקה. או לפרום אותה לנצח. ולמי יש כוח עכשיו לבזבז חודשיים על סקס גרוע? סקן סטוץ. לדעת על הלילה הראשון. מצד שני, אני היפוכונדרית. אני כבר רואה את עצמי. יום למחרת אני במרפאת לוינסקי. מחכה לבדיקת האיידס. מתה בינתיים מדום לב. רק מהספק. מי זה האיש הזה? מי זה? איפה הוא היה? את לא יודעת עליו כלום. אם הוא כן מרפא לסלו. אם הוא לא שוטף ידיים אחר. אני רוצה חוות דעת מומחה. אני רוצה את הגיליון הרפואי. לא סטוץ. תשמרי על עצמך. מצד שלישי. תמיד פינטסט על זה. בוא נודה, תמיד פינטסט על איזה גבר מסתורי, כזה בלונדיני, גבוה, נמוך, רעול פנים, שיבוא, שיסחוף אותך, הרפתקה, יאללה, החיים חף, אנחנו באף, ישתגע. מצד רביעי, בוא נודה בזה. את לא כזאת, את אחד שמרני, שעמם, עם אותו חבר 60 שנה, את צריכה רגש כדי להימשך, תבוא לך הבלונדיני הזה, המסתורי. מי זה הטמבל הזה? ולמה נראה לו? זה לא ילך. את גם נקשרת, את נקשרת. אחי, זה צחקי אותה כמו גבר. יאללה ביי, המלך. היה כיף, אל תלך, אני אוהבת אותך. תפסלו את הרגל. תהיה מביך. מצד חמישי, איזה צד אנחנו כבר? אולי הוא יקשר אלייך? חשבת על זה? למה מי הוא מי הוא? אולי הוא יקשר אליי? כן. אני בחורה שנקשרים, אני מכירה את הוא יקשר אליי. הוא יתפוס לי את הרגל. מה קרה לה? מצד שישי, מי רוצה שאיזה אידיוט עם שומה על הבולבול יקשר אליי? יחכה לי מתחת לבית, זה מה שחסר. מה קורה? לא עונה לי להודעות. זה רק סטוץ, שומי, אני לא מצליחה להחליף. הפתיע. מה שבטוח, אם היה לכם איזה סטוץ ואתם מרגישים שזה משהו מפוקפק, אז יש איזה מרפאה. לא היה לי כלום, אני נשבעת. תקשיבו, זה מרפאה שעושה בדיקות בחינם ובדיסקרטי. לא היה לי כלום, די. וזה לא פרסומת. טוב, אולי קצת בגלל שזו מטרה טובה. חינה. אני אצרף את הקישור פה למעלה. וזהו, שיהיה לנו שנה חדשה. מדהימה. ונטולת מחלות. איתכם זה אף פעם לא סטוץ. איתכם זה אהבת